היום טסתי מוקדם בבוקר, חלק, חלק, חלק. עמי, זה נוח שם מאחורה ככה עם הקריות או ש... יושב פה את זה, סבבה, אה? על הרצפה זה לא נוח כי אתה בשיפוע. לא, לא, אם אתה שם קריות זה טוב. המטוס הזה לא מרגיש את ה... לא מרגיש משקל, לא מרגיש כלום. כן, כן, הוא מנוע חזק, יש לו גם 6 צילינדר ויש לו מומנט, מומנט מאוד חזק. מומנט חזק. האמת שיש את ה-300 ויש את ה-260 כוח סוס, ה-300 יותר מוצלח. עד שנת 85, זה מה שאנחנו דיברנו, אתה זוכר שקנית את המטוס, אמרנו אם החליפו של 300, כמעט שהיה סיבה לזה. זה היה מוצלח, כן. מ-65 עד 85, 20 שנה המטוס הזה בא עם 300. זה כבר 172, שעבר ל-180. 180, 180. טיסה בערך, אבל אתה יודע, עד שאתה ממריא וזה, זה שעה נוחת, עד שאתה עושה טקסי לאנגר, לוקח זמן. תגיד לי, הוא טס כבר עם המטוס שלו שהוא בנה, או עוד לא טס איתו? הוא עוד לא טס, הוא מפחד, אני עושה טיסות מבחן. אתה טסת איתו פה? כל פעם, 4 טיסות. הכל בסדר? כן, בסדר, אתה יודע, קצת עושה כזה וורנינג וזה, אבל בסדר, נעשה אולי איזה שעה עכשיו. Altimeter 2 9 9 3 Remarks.
information not available. Certain County Airport, West Hampton Beach, New York. Automated weather observation 1953 Zulu. Wind 250. Only Zulu Kepler and Cola Kite. Visibility 10. Sky condition clear. Temperature 28 Celsius. 2.12 Celsius. Altimeter 2993. Number 417, Tommy, number 370. מה זה ריח מבחוץ או שמישהו שחרר? 1-4-5-2 בבית. אנחנו ביוב, אנחנו באים על ביוב, לא? לא יודע. יש באנגר שם אפשר לשחרר, מישהו צריך לשחרר, שחרר את שם אפשר. לא, אני יש לך. יש שם שירותים וזה איפה באנגר עוד ה-FBO? האנגר בן זונה, האנגר סבבה. אתם יכולים לתפוס גם תנומה שם. הנה טראפיק יצא משירלי, אתה רואה אותו גבוה? ואיפה הוא יוצא? יצא משירלי מבוקהייבן. מה זה שירלי? שירלי זה בוקהייבן. בוקהייבן קוראים לו שירלי? כן. עברנו את שירלי, עכשיו מאחורינו משמאל שירלי. לא ידעתי ששירלי זה בוקהייבן. מתי קוראים לו שירלי? בזמן. מסלול 2-4. אני ישר בדאון ווינד שלו, אה? כן, יהיה לך לפט דאון ווינד נראה לי. לא, יכול להיות. אה, בייס, בייס. ישר בדאון. לא, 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 רייט דאון ווינד, רייט דאון ווינד. נראה לי הוא ייתן לנו רייט דאון ווינד. רייט דאון ווינד. אנחנו בדאון ווינד שלו. כן, כן, כן. 45 מעלות, עזב. מרביץ לו טיפוס לאלף, מה אתה אומר? I just made a phone call to see if someone could expedite something and they're going to get back to me. אתה מנתק אותו? יש לך פה כפתור, אדום? לא, זה פושטתו, כאלה זה מנתקים. עכשיו אתה מרים קודם כל את הסלד ואז אתה יכול להרים גז ואז הוא מטפס. תרים עכשיו גז. אני לא מכיר את ה... לא, תרים את ה... קודם את הכחול, אחר כך את ה... קודם את הכחול, כן. להרים גז לטפס קודם כחול, כן. לאט לאט, הוא יעלה לאלף, לאט לאט. לא צריך לקרוא על אותה צורה. Rimouski Tower, good morning. Skywagon 1 Romeo Mike is 7 miles to the southwest with information landing. That's a good morning. Romeo Mike, Quebec, report a right downwind runway 24. Altimeter is 2993. 2993, report the right downwind 24. 1 Romeo Mike. Right downwind 24, Madeira. Volta Pesla LF. Baba. קיזוז, טרים טוב, קארט הרייט דאווין. אתה רואה את הגברסקי שם? אתה רואה אותו. הוא טס יציב, כמו ה-182 משהו, משהו, כמו ה-182 יותר מה-182 יותר מה-182, מה אתה אומר? כמו מסעית זה בחייך, הוא יושב באוויר כמו מסעית, ממש מסעית 3037 Whiskey is clear to Fox Charlie India on departure, it's going to be runway heading vectors to Beads and then direct plume, Papa, Lima, Uniform, Mike, Echo
Victor 139 to the Avalo intersection. Alpha, Victor, Alpha, Lima, Oscar. Victor 268 to Rhea, Lima, Echo, Echo, Hotel, Alpha. Victor 229, Patuxent, Papa, X-ray Tango. Victor 16, Hotel of Clearance, to Richmond, direct. Altitude and squawk remain the same. Okay, I'm departure, runway heading to B, direct to Plume, Victor 139, Avalo, Victor 268, Leah, Victor 229, Patuxent, Victor 16, Richmond. מה זה השמות שהוא נותן לו? זה IFR, ויקטור איירווי. ויקטור איירווי זה אני מבין, מה זה... הוא נותן לו ויקטור איירווי, אבל הוא נותן ליה, מה זה ליה? אינטרסקשן, האינטרסקשן שהוא צריך לדווח? בדיוק. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. Yeah, what's the name? Mike 10 coming up on the break about 7 miles to the west. 2000 Mike transition, South Shore Eastbound. Hey, Mike Tango, through the area to approve for rescue up to 2993. I agree, Mike Tango. והליקופטרים. אבל בערב כולם חוזרים למנהטן ולכל... לא היום, לא... היום בערב, כן. יום יום ראשון, כן. אבל לא מנהטן, מי שבא עם ג'ט לא בא מנהטן. לא. בא עם הסוק. אתה יכול קצת קדימה לנחיתה ואז אחורה? בלי הסיטבל. כן, בלי הסיטבל, קצת קדימה ככה לאזן את המטוס. לא רוצה יותר מן המשקל מאחורה, אני רוצה גם ללמד אותו ללחוד. אני עם הרגליים ככה, הרגליים תהיו איזה 100 פעם. הוא זורק את הרגליים קדימה, אומר לי, הרגליים שלי זה 100 פעם. אוקיי, אתה בדאו ממירה טוב. אוקיי. רצה לעשות משהו בכחול? כן, אתה יכול להוריד קצת הגז, אני בא לך עם המדפים 20 מעלות, אתה מוכן? כן, כן. אוקיי, מדפים. Skywagon 1 Romeo Mike is right down 11824 for full stop. 1 Romeo Mike, runway 24, clear to land, long landing is approved, winds at 23010. Clear to land, long landing is approved, Romeo Mike, 1 Romeo Mike, 24. לא צריך long landing, אנחנו מוכתים צ'יק צ'ק. יש לך פה מסלול 10,000 אחרים. כן, מסלול פצצה. אתה מאוד מאוד צמוד, אתה רואה כמה טייט אתה? כן, כן, אני ברור. רך קצת שמאלה, שיהיה לנו מקום, אתה מבין? כן, כן, לסגור. יהיה לנו מקום להסתובב, אתה יודע איזה סיבוב חד אתה עושה עכשיו, אתה עוקף ועובר. רך לאגם, שמאלה לאגם, כן, כן, כן. לא, אתה יכול להמשיך ישר קצת קדימה. אוקיי, אני עושה לך את ה-pre-lining check. Lights on, everything on. Extra rich. תן לו גז קצת, 80 אתה צריך להיות. תן לו גז, 80. אל תפחד, תן לו גז, 80. תן לו גז, תן לו גז, תן לו גז, תן לו גז, תן לו גז. אתה כבר 70, תן לו גז. בסיבוב אתה תרד גם ל-60. טוב מאוד, טוב מאוד. כן, ככה סיבוב משפיע? זהו, בסיבוב צריך להסתובב, כן. בטח, הסיבוב מוריד לך את זה. שלי לא משפיע עליו כל כך חזק. משפיע, משפיע. אין לו גז, 80. אוקיי. תוריד את האף עכשיו? לא להוריד את האף. עמי, בקטנה, כן, ככה בקטנה. רק על הטאצ'דאון, כי אני רוצה ללמד אותו לנחות. אוקיי, קצת להוריד את הגז בקטנה. האף צריך כמה קיזוזים טובים ככה, אתה רואה? אוקיי. עכשיו אתה טוב. המהירות שלך טובה, הכל סבבה, נראה טוב, מסלול ארוך, אתה בסדר. צריך לרדת למטה. הרגליים למטה, בלי ברקסים, נכון? כן, כן. יופי. עמי, טיפונת קדימה לנחיתה. רגע, קדימה. צריך לרדת, תמשיך לרדת, תמשיך לרדת. אוקיי, תרים אותו טיפונת, שלא יעשה סטול. יפה מאוד, רייט ראדר. אוקיי, אתה עם גז. תוריד את הגז. We're going to the North Hangar today, one Romeo Mike. Okay, you got your right turn on November and taxi to parking with me. Turn on November, parking with you, one Romeo Mike.
אוקיי, עמי, אתה יכול להירגע. תן לו קצת, זה לא יכבה, אתה... הוא נכבה לך וזהו? הוא לפעמים אתה, תראה, אתה all over the place. Stay nice and easy, slow, there you go. דורון, אני לא יודע מי נוהג פה. Well, yeah, I'm trying to correct you, because you're going to go on the grass. The tail dragger, it's going to swerve and go on the grass. That's why I'm kind of watching you. Okay, relax a bit. Alright, let me get out of the runway. My control, relax. Get out of the runway. And after we get out of the runway, I'm gonna let you do your thing. מורד המטוס הזה. מה? מורד, מורד. לא, הוא טייל דרגר, הוא רוצה לברוח, בטח. לא פשוט. 37 Whiskey on departure, turn left heading 150. Vectors 2 beats, runway 24, wind 23010, clear to takeoff. Now, hold on, see ya. Departure 150 for vectors to beats, clear to takeoff, 37 Whiskey. Hello, Ami! Baba, no? I'm not going to get out of here, but you know... לא, אני אשים אותו עכשיו באנגר ככה שישן איזה שעה, אני אעשה איזה שעה טיסת מבחן סבביסטי. סבבה שם, אתה יודע, המטוס מחנה בצל. כן. פותח את האנגר, יש שם מוזיקה, יש לך ספה, אתה יודע, אני לפעמים אני בא לפה כל היום, סבבה. לא אותה סיבה גדולה, הוא לוקח את הקטנצ'יק שלי. כן, הקטן, אני לא... אני טס לבד סולו, מה צריך את כל המפלצת הזה? לא, לא. שורף פי שלוש דלק. נכון. דע לך שככל שהמטוס יותר גדול ויותר כבד, שורף יותר דלק. בוודאי. אנחנו נמשיך ישר, עוד קצת ישר, ואנחנו ניקח ימינה עוד קצת באנגרים האחרונים שם. אתה יודע, מה קרה לו? בוואנטרי ויקטור, בסיבובים עם ה-180, הוא כמעט לא מוריד מהירות. מה אתה אומר? זה הרגשתי, זה צריך. זה לא, צריך את הדלק, בסיבוב צריך. הוא כבד, הוא... אתה ראית, ירדת בקלות ל-70, ראית? אבל כשנתת את הדלק, הגיע ל-80. לא, לא, אני ראיתי את זה. אתה מבין, אני פה טס במטוס שאני... זה סיפור. אוקיי, עכשיו נראה לי, אנחנו ניקח פה ימינה. וטיק טק שמאלה, אני אעזור לך בכיוונים, כי זה כזה צפוף שם עם כל העצים. פה ימינה. יכול להיות, נראה פה את דוד, דוד הרבה פה נמצא, מתקן את המטוס שלו. נלך איתו לכוס קפה. וואלה, אחרי הלאנץ' הזה באמת צריך כוס קפה. איפה אתה רוצה? לקראת מאחורי האנגר? לפני האנגר, אני אראה לך, שמאלה פה, אתה רואה? השביל הקטנצ'יק, שמאלה ואז אתה בא. משהו פה לא עובד טוב, חכה רגע. מייק צ'ורז? מייק צ'ורז, רילאקס, מייק צ'ורז. רק רגע. מייק צ'ורז, רילאקס, I'm dead. Okay, watch my left wingtip. My right is good. Check my left by the trees, because it's tight, okay? Yeah. Okay, check the left by the trees. Only the trees. The trees are my concern. That's it. My right side is good. Just the trees. Check the trees, Amir. Okay, בסדר, סבב. אם במכה אחת יצמח האורן הזה, הוא ישר בכנף שלך. אוקיי, שמור לי על כנף שמאל בבקשה. אוקיי. איך ימינה, מי? אתה בסדר, סע. ימינה גם בסדר? סע. איך שמאל, אמיר? סע. משהו. פוגע בעצים או שבסדר? לא, בסדר. משהו, אני אומר משהו. עכשיו, עמי, זנב, שמור על זנב, עמי. איך אני אשמור על הזנב? עמי, קפל את הזנב בין הרגליים. זה היה על הכנף שם, אחי.
תיזהר על האוטו. עצור. הכנף בסדר. לא, מספיק, אני לא פעם צמוד, גמרנו, יאללה, שדן. בואי נה, כל הבלגן עד עכשיו עשית לנו כאב ראש, כנס כמעט לאגר, אתה לא... לא, אני בסדר פה, רק שדן. לא, אתה חייב עד הסוף. לא, אתה יודע, מילי לא טוב. אם אני צפוף, אחרי זה נדחוף אותו. יאללה, מיקס שלי? מקס אוף, חביבי? אופלה.